הבעל התניא בעצמו שואל שאלה גדולה, תשמעו איזה שאלה מפחידה הוא שואל. הוא שואל, אומר, ריבונו של עולם, תגיד לי, איך יכולים בשמיים בכלל להעניש אדם על עבירה? לכאורה אי אפשר להעניש אדם על עבירה. למה? אין אדם חוטא למקרה נכנסה ברוח שטות. נו. אם אדם לא חוטא למקרה נכנסה ברוח שטות, אדם שנכנסה ברוח שטות אז הוא עושה עבירות, נכון? נו. תגידו לי, אחד שנכנס ברוח שטות והוא שוטה, אפשר לדון שוטה או לא אפשר לדון שוטה? מה לך אומרת? הוא שוטה. חרש שוטה בקטן פטורים מכל המצוות. למה הוא שוטה? אם נכנסה ברוח שטות והוא שוטה, אז איך השם דן אותו בבית דין של מעלה? איך עשית עבירה? נכנסה ברוח שטות, הייתי משוגע באותו רגע. פטור, בא לשמיים, הכל בסדר. הוא לא אשם, הוא היה שוטה באותו רגע. תשמעו מה עונה בעל התניא. אומר הרב, אתה צודק. באמת בשמיים לא דנים אותו על העבירה. אי אפשר, כי נכנסה ברוח שטות. אתה יודע על מה דנים אותו? על זה שהוא הלך למקום של עבירה, ששם המקום הזה הכניס לו את הרוח הזאת של השטות. למה הלכת לאזור כזה שיכול לקלקל אותך? למה התקרבת לחבר כזה? על זה ידונו את האדם. כך הוא אומר. למה אכלת מאכלות אסורות שקשרו אותך בחבליה, בעבותות חבליה, סדרה אחרה, שאחר כך אתה נהיית כזה? אחד בא אליך עכשיו ואומר לך, שמע, מה אני אעשה? אני חתום בתוך החיזבאללה, אוי ואבוי, אם אני לא יהיה איתם. מבינים אותו? אני אולי יכול להבין עכשיו למה הוא בפנים, אבל איך נכנסת לארגון כזה? איך הכנסת את עצמך לכזה ארגון? איך העזת לחתום איתם, עם הפושעים האלה, עם הרוצחים האלה, עם המטורפים האלה, חתמת איתם, נתת להם יד? על זה הכעס.